חשוב מאוד של גרסת הזוהר הקדוש. והיה קהל גדול, והיה עילוי גדול לשכינה. שמחה גדולה בעילונים ובתחתונים, זה היה זכות גדולה מאוד. ברוך השם שהשם זיכנו לזה, ורוצים כבר לראות גאולה. אין זמן לעם ישראל, והנה גם השבת. שבת חשובה מאוד, מקץ, שדיברנו עליה קץ שם לחושך. עכשיו ניגשים פרשת ויגש, ויגש אליו יהודה, נפגשים משיח בן דוד ומשיח בן יוסף, שניהם נפגשים ומדברים איך לקרב את הגאולה. אז מדבר הדברים נדבר היום גם על חורבן בית מקדשנו ותפארתנו, ושצריך לבכות כל יום על חורבן בית המקדש. ובתחילה, מקודם לזה, נדבר על נושא חשוב שצריך, כי איך אלה אל אבי והנער איננו איתי, לחנך את הילדים שלנו בתלמודי תורה, בחינוך של תורה. לא לשים אותם חס ושלום במקום שמפסידים את הילדים, שלא יודעים אפילו להגיד קריאת שמע חס ושלום. אז נדבר בעניין הזה, בשני הדברים הללו, בעזרת השם. דבר ראשון, ויגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני, ידבר נע עבדך דבר באוזני אדוני, ועד אי יחר אפיך בעבדך, כי חמוך כפרעו. והוא מספר לו, אדוני שאל את עבדיו. במדרש כתוב, כי עבדך הערב את הנער מהם אבי, אם לא אביאנו אליך, וחטאתי לאבי כל הימים. אומר רש"י, אם תאמר למה אני נכנס לתגר, למריבה, יותר משאר החי, הרי ראובן הוא הבכור. אומר, אני נתקשרתי בקשר חזק, להיות מנודה בשני עולמות, אם לא אביא אותו אל אבי. תחייב יהודה ליעקב, אם לא אחזיר את בנימין, מנודה בעולם הזה, מנודה בעולם הבא. לכן אני עבדך ערב את הנער, חביבי. שזה, אומר הגאון מבינה, שהדברים האלה מרומזים בטעמים. ישמע, קדמה ואזלה, ויגש אליו. אצלנו זה נקרא אזלה גריש. אצל אחינו אשכנזים זה נקרא קדמה ואזלה, אחר כך יש רביע. ויגש אליו יהודה, זה רביע. אומר הגאון מבינה, מסביר על פי דברי המדרש. אומר לו, למה אתה קודם והולך לשאר האחים שלך? הלו אתה רביע, אתה הרביעי. אתה יהודה, אתה הרביעי. מי הכניס אותך בעובי הקורה? אתה לא הבכור, אתה הרביעי שבאחים. איך הקדמת? למה אתה קודם והולך לכולם? ויהודה ישיב לו, כי עבדך ערב את הנער. אם לא אביאתי אליך והציגיתי לפניך וחטאתי לאבי כל הימים, יש לי הפסד גדול. אחר כך ויגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני. זה זרקה מונח סגולתה. הוא אומר אחר כך, אם הוא לא יטפל בזה, הוא יהיה זרוק. החלק שיש לו בעולם הבא, שיש לעם סגולה, זה עם ישראל, זרקה, הוא יהיה מונח. אז מה הוא יכול לעשות? אני חייב לבקש יותר מתקור לחי. שאני לא חס ושלום יזרק מתוך שאר עם ישראל, אני רוצה להיות בתוך שאר עם ישראל. רבותינו אמרו, כי הנה על הפסוק, כתוב בתהילים, כי הנה המלאכים נועדו עברו יחדיו, הם הראו כן תמהו, נבהלו נחפזו. אומרים רבותינו, משיח בן דוד הוא מיהודה. משיח בן יוסף, הוא בא מיוסף. לכן רק יהודה ויוסף, שניהם ישבו לדבר בעניין הזה, שהנה המנחים נועדו עברו יחדיו, פחדו. זה העניין הגדול, ששני המלאכים האלה עכשיו מתחילים להתווכח ביניהם. שניהם לכן הם בדווקא. מה צריך האדם?
דבר ראשון צריך לדעת, אומר לו יהודה, תדע לך כי איך אלה אל אבי והנער איננו איתי. פשוט איך אני אלך לאבי ליעקב אבינו ואין איתי את בנימין? לא יכול. זה הפשט. אבל רבותינו אמרו, היה אומר מורנו ורבנו שישיבת פולת יוסף, מורנו רבי יהודה צדקה, על האדם לדעת שהוא עתיד לתן דין וחשבון על המעשים שלו לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אם הוא לא חינך את הילדים שלו כראוי, אם לא לימד אותם תורה, כי איך אעלה אל אבי שבשמיים? צריך לתת דין וחשבון, מה הוא יענה ומה יאמר? איך הוא ייתן דין וחשבון לפני בית דין של מעלה? והנער איננו איתי, הילדים, הבן לא איתי, לא חינך אותו כראוי, אלא צריך לתת דין וחשבון. מה שמת אותו ככה בחינוך הקלוקן? היה אחד מהגאונים, כשהיה מגיע לפסוק הזה, היה מוריד נחלי דמעה. כי איך יעלה אל אבי והנער איננו איתי? מה אדם יענה אחרי חוט 100 שנים, 120 שנה? יש מפרשים, הנער איננו איתי, ימי הנערות שלי לא איתי. כי חבל על ימי הנערות, שאדם לא הולך בימי הנערות בדרך השם. וגם, איך, מה יעשה עם הילדים שלו? לא שם אותם בחינוך טוב, ואז חס ושלום מדרדרים, יוצאים לדברות רעה. איך כתוב, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי הזקין לא יסור ממנה. כשהנער הוא קטן, צריך שלא יגדל עקום, כמו עץ של גפן, שלא יגדל עקום, שמים לו עץ שיגדל ישר, מחנכים אותו, מיישרים אותו, מראים לו את הדרך הנכונה, איך ללכת, איך לדעת, למה, איך שאדם מחנך אותו עכשיו, כך הוא יגדל. אחר כך אי אפשר ליישר עץ שכבר גדל עקום, איך תיישר אותו? איך? לכן עכשיו, כשהילד עדיין הוא צעיר, קודם כל, החינוך הכי גדול, שאדם הוא מראה איך להתנהג. אם הוא רואה הבן, איך אבא שלו קם בזרזות לעבוד, איך הוא שמח בעבודת השם, איך הוא קם כל בוקר בזרזות וזה. רואה אבא שלו, מה זה? אוהב את השם יתברך, איך הוא מתפלל, איך הוא מתחנן לפני הקדוש ברוך הוא, איך כל דבר שהוא אוכל הוא מברך, אחר ראשונה, אחר אחרונה, איך הוא בודק כל דבר שהוא מביא לבית, הכשרות, אכפת לו. גם זה, האוכל הזה, הוא משפיע על הילדים. איך הוא רוצה שהילדים שלו יהיו טוב? ניתן להם לאכול כשר, הכי טוב, הם יתחנכו טוב, אם ניתן להם לאכול, מה, לא אכפת לו מה שהוא קונה, חשב שלום שיהיה תולעים, לא יהיה בעיות. צריך לדאוג לדברים האלה, שהילד יאכל כשר, הכי טוב. אם הילד רואה אבא שלו, והאימא מתנהגים כל כך יפה, והם הולכים בדרך השם, גם הוא מתחנך יפה. הוא רואה איזה אבא ואימא, איזה הם מתנהגים, איך הם הולכים בדרך השם, גם הוא הולך. זה דבר ראשון, זה הדוגמה האישית של ההורים. וצריך לדעת, איך זה כמו, בניך כשתילי זיתים, סביר לשולחניך צריך הזיתים, אתה רוצה שיוציא את השמן, צריך לכתוש, זה צריך עבודה, זה לא פשוט. בניך כשתילי זיתים, סביר לשולחניך, זה לא פשוט. גם רבותינו אמרו, כחיצים ביד גיבור כבני הנעורים. אם אתה מכוון את החץ למטרה, אז הוא קולע על המטרה, הכל בסדר. אבל כל זמן שלא הוצאת אותו מהיד, אז אתה יכול לכוון אותו למטרה. אבל אחרי שהוצאת את החץ מן היד, איפה תכוון אותו? כבר הלך, אתה יכול לשלוט על זה? לא, זה נגמר, זה רץ. הכדור רץ, אתה לא יכול לשלוט עליו. ככה זה הילד. כחיצים ביד גיבור, כן מני הנעורים. אם אתה מהתחלה כיוונת אותו לדרך נכונה, אז הוא רץ לדרך הנכונה. אם לא כן, לא. היה, בזמן, היה לנו פה מגיד גדול, היו קוראים לו רבי יהודה לייביץ', רב שבתא יהודה לויץ', ככה קראו לו. אז הוא סיפר פעם, שהיה לו בשיעור, רב שבתא יהודה לויץ', כן. הוא סיפר, אומר שהיה לו בשיעור, ואני שמעתי ממנו, היה לו בשיעור איזה
משפחה, אבא אחד, ששלח את הבן שלו, למד אותו בבית ספר, אחר כך שלח אותו לגימנסיה. אומר, מה אתה עושה? אתה עושה טעות. שלח אותו לישיבה, אתה חינכת אותו בית ספר חורב. בסדר. אחר כך שלח אותו, זה טעות גם כן, שיחנך אותו בדרכים טובות. אבל אחר כך שלח אותו לגימנסיה. הוא אומר, שם יש בנים, בנות, מה אתה עושה? אתה עושה טעות. לא, זה בסדר. איך הוא ידע הרב? הוא אומר שהזמין אותו לבית, הוא אומר, מגיע לו מזל טוב, מה? שהוא הכניס את הבן שלו לגימנסיה, אז הוא מגיע לו מזל טוב, זה מזל טוב, זה בר מינן. לקחת אותו לשם, זה לא טוב, יאי בני, אתה עושה טעות. לא, מה אתה מדבר? וזה. אחרי איזה שנתיים רואה אותו בוכה, מה יש לך? מה אגיד לך? הבן שלי לא רוצה להניח תפילין. אמר, לא צריך את זה. היה לאט לאט להתדרדר, לא הולך לבית הכנסת, לא זה. עכשיו, קם בבוקר, שאני אניח תפילין, לא רוצה להניח תפילין. לא יודע מה לעשות. וגם, אתה צדקת שאתה אמרת לי שאני אחנך אותו, לא טיפלתי טוב. עכשיו, רוצה לנסוע מחוץ לארץ, איזה מסיבה עם ילדים, זה איזה חודשיים. ישלח אותו, אבל אני לא יודע מה לעשות עם התפילין. כל יום אני צריך לשבת על ידו, שאין לי התפילין, אני מפחד עליו. ואיך הוא אין לי התפילין? בקיצור, הרב אומר לו, אני אתן לך עצה. הוא אומר, מה הוא רוצה? כמה כסף הוא רוצה לזה? הוא אומר, רוצה 10,000 דולר קודם כל. תאמר לו, אתן לך איזה 200-300 דולר, אבל אני מיד שולח לך את זה. תיקח את הכסף, שים לי את זה בתפילין. והיה, אם הוא יניח תפילין פעם אחת, ימצא את הכסף. אם הוא יניח תפילין, אין. אומר לו, נתת לי עצה טובה. כך עשה. שמה החבילה בתוך התפילין. אחרי יומיים, נו, אבא, מה קורה? אבא מדבר, אל תדאג, זה יבוא אליך, תניח תפילין. אמין, מניח תפילין! מה קורה? תניח תפילין, תניח תפילין, אתה פרימיטיבי. אבל תביא לי את הכסף, הלכתי לטיול, אני רוצה לשמוח עם החברים שלי, הם הולכים לכל מקום, אני לא, יכול. תביא לי את הכסף. אבל אמרתי לך, תניח תפילין עוד הפעם. טוב, אחרי יום, עוד הפעם מתקשר אליו. אבא, שלחת? אומר, אני מביא לך את זה, אבל תניח תפילין, עוד הפעם, תניח תפילין, עוד הפעם. זה, כל יום מתקשר אליו, אומר לו, תניח תפילין. אומר, זה, איזה אבא זה? אני לא מבין אותו. בסוף, התייאש מהכל, חזר לארץ. אבל אתה לא נתת לי את הכסף, לקחתי כרטיס חזור, חזרתי ותראה, אתה ככה, אתה איזה אבא אתה. אומר, תביא, אתה הנחת תפילין? אומר לו, כן, תפתח. כל האוצר פה, היית מניח פעם אחת תפילין, היית מקבל את כל הכסף. אתה אומר, אני מניח תפילין? זהו זה. אם אדם לא דואג על הילדים שלו, אחר כך מה יהיה איתו? הולך הכל ליאבדון. לכן צריך מאוד מאוד שאדם ישתדל על הילדים שלו, לא ילך לאיבוד. חס ושלום, מה נעשה אחר כך? מה יהיה עם הילדים שלנו? היום יש בעיה גדולה. היום הגנים, שאדם שם את הילד שלו, לא אומרים לילד אפילו שמע ישראל, לא נותנים להם להגיד נטילת ידיים, לא נותנים להם מודה אני לפניך מלך חי וקיים, ממש ככה, כמו שאני אומר לכם. ועוד יותר קשה, שיש גננות ערביות. אדם שם, אני הייתי שבוע שעבר בשכונת ארנונה. יש שם פתחו תלמוד תורה בשביל בנים, בשביל בנות והכל בשכונת ארנונה, והשתדלתי מאוד. ודיברתי איתם, אז הם אמרו לי, ההורים, אנחנו זכינו שיש לנו פה את התלמוד תורה הזה, אבל יש משפחות, פה הם מראים לי בתי מקומות של גנים והכל, שמה, כל ה... הביא אותי שמה הרב סלמן, שמה יש ערבים, ערביות, הם הגננת ערבייה. מה אני אגיד לכם, זה קשה, קשה מאוד. הם ילדו אותו קוראן? מה הם למדו אותו? אפילו היהודים בהר חומה פנו אליי כמה מקומות,
אסור, אם היא תגיד הגננת, למה לא אומרת קריאת שמה עם הילד? אם תגיד קריאת שמה, יביאו למשטרה. איפה שמענו וראינו דבר כזה? לא יכולה להגיד, בירושלים! מה שאר המקומות? וואו, וואו, וואו. לכן, צריך כל אחד ידאג על הילדים שלו. ולא רק זה, כל אחד ילך ידאג לעוד ילד. לא צריך הרבה. תלך לשכן שלך, לאהוב שלך, תגיד לו, שמה, אני רוצה להציל אותך. תקח את הילד שלך, תקח מה זה טוב, תשים את הילד שלך במקום חשוב, במקום טוב, שילמדו אותו תורה, שידע לבוא לספר לך איך שהוא היה אבא של שבת, איך אימא של שבת, איך, מה סיפרו לו פרשת שבוע, מה זה אברהם, יצחק ויעקב, מה זה הקדוש ברוך הוא, שמע ישראל. לא יודעים, לא יודעים. לא מלמדים אותם. היום בא אצלי איזה ילד אחד, עשה בר מצווה והכל. אמרתי לו, אתה רוצה להתפלל איתי מנחה? אם הוא רוצה להכיר את הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להתפלל איתי מנחה? הוא אומר, אף פעם בחיים שלי לא התפללתי, אני לא יודע מה זה להתפלל. אני לא יודע מה זה להתפלל. לא יודע מה זה להתפלל. הוא לא אשם. הדור קשה, אין, אנחנו יודעים כמה המצב קשה של הנוער. כי איך העלה אל אבי והנער איננו איתי? זה לא רק ההורים, זה אנחנו. אנחנו צריכים לבכות. היה חם עובדיה, בוכה יום כיפור, נחלי דמעה. אמרו לו, מה כבודו, יש לו עוונות? אתה כל יום כיפור, איזה דרבחות, איזה בחיות, איזה בחיות. הוא אומר, אני בוכה, כי אני לא יודע כמה עשיתי בשביל להכניס את ילדי ישראל למקומות טובים. ראיתי את המשיח, הוא אמר לי, איך אתה יושב ויש מיליון ילדים, אז בזמנו, שלא יודעים מה זה שמע ישראל, מיליון ילדים. הוא אומר, אני בוכה, מי יודע, אם אני לא בסדר ולא חינכתי אותם כראוי ולא דאגתי, אז מי יודע אם כל זה לא, על מה שהם עושים זה לא אני. ולכן אני בוכה, אני מעורב בעוונות שלהם. לכן אני בוכה. אני בוכה ובוכה ובוכה ולא יודע מה קורה. צריך לדעת, כל אדם יש לו אחריות. זה לא רק אחריות שלו, של המשפחה שלו, גם אחריות של האנשים. אתה יכול להוכיח, אתה יכול לסדר. צריך לסדר, צריך לטפל. אדם חייב קודם כל את הילדים שלו, לחנך אותם, לדבר עם אשתו, עם הזה. לפעמים אתה יודע, האישה, היא לא רוצה. פעם אחד בא לראש הישיבה, ואמר לו לראש הישיבה שהאישה, היא לא שומעת את כל למה שהוא רוצה. הוא רוצה לחנך את הילדים שלו, תודה, רוצה לחנך את הילדים שלו כמו שצריך, והאישה לא רוצה, לא שומעת. מה שהוא עושה, הוא לא יודע. רוצה, אבל האישה לא רוצה. היא לא שומעת לו. אמר לו, תשמע, מה שאל אותו ראש הישיבה? אתה צמת? כמה ימים? צמת יומיים שלוש? צמת? בכית? תפללת? תבוא לבית, תאכל, אל תשתה, תשב על הרצפה, תבכה. כשאשתו ראתה את זה, אומרת, לא ידעתי שזה עד כדי כך. אני מוכנה, אני שומעת. מוכנה לשים את הילדים שלי בחינוך טהור. זה אמת, אני זוכר שהיה אחד של ראש הישיבה. הוא אומר, אשתו בשום אופן לא רוצה לשים את הילדים באיזה. בא ראש הישיבה, דיבר איתה וזה, אמר לו, שלח, תשלח את האם ואת הבנים, תקרח, תגרש אותה. אין לה עד שמיים? היא לא רוצה ילדים בחינוך קדוש? אמר לו, אני שמעתי. אמר לו, תגרש אותה. אני השתגעתי. יא חביבי, מה תגרש אותה? כן. זה לא דבר פשוט. אדם צריך לדעת שמפקיד אצלו נשמות, צריך לקחת אותם, לחנך אותם על דרכי התורה. זה לא דבר פשוט. למה? אדם הוא נמשך אחר הבהמיות, אחר התאוות. הילד, מה הוא יודע? הוא הולך
אחרי השטויות והבנים. גם אסור לתת לילדים מכשירים תמיים. הילד נמשך אחרי זה. איך אומר החפץ חיים? הוא אומר, משל לסוחר, קנה הרבה סחורה. חזר לביתו, שכר עגלון, אומר לו, תראה, אני לא יכול לנהל איתך כל הזמן, כל הדרך את העגלה. אומר, אתה תראה, תשים לב, אני עייף מאוד. אני רוצה לישון, אבל שים לב, תהיה חזק, אומר לעגלון, כל הדרך על הסוסים, למה יש לי פה סחורה מאוד יקרה. הכל זכוכיות, הכל הדברים יקרים מאוד, קניתי כוסות כל כך יפים, אני אמכור אותם אצלנו בכסף גדול, בשביל צ'י, משהו יפה, קניתי הרבה דברים יפים, אני רוצה שתשמור לי על הסחורה, זה הרבה כסף. ותשים לב, תתפוס חזק את הסוסים, והכל שילכו, הכל בסדר. טוב, הוא אומר בסדר, אני אשתדל בכל כוחי, לא ישן, לא זה, הוא היה תופס באמת בכל כוחו את הסוסים, את במושכות שהוא ישב והכל. בדרך הוא התעייף. התחיל להירדם, נתן לסוסים, הוא אומר, הסוסים יודעים את הדרך, זה בסדר, אם כבר אני נוסע איתם בדרך הזאת. והוא נרדם קצת, היה מנמנם, והסוסים, אתם יודעים, הולך אחר, היה שם איזה מנטה, זה עשבים טובים, זה לא לקח אותם עדיין גדי, היו שם גדלים בצדדים, וזה, והלך הסוסים, הלכו שם בצדדים, והתחילו, אוי אוי אוי, לאכול, ואז היה שם איזה בור קטן, טאק, נפלו, היה בלגן גדול, הסוסים, אומר לו, אבל אני דיברתי איתך, יא חביבי, אומר לו, נגיד לך, אדוני, אני שמחתי על הסוסים, הם יודעים את הדרך, הם לא יתו מן הדרך. אומר, אתה שומח על הסוסים? מה הסוסים? אומר, אדם, אומר, לא, הילדים שלי ילדים טובים, הם יודעים את הדרך, הם הולכים בדרך השם. מה זה יודעים את הדרך? תדריך אותם, מה יודעים את הדרך? הם עדיין לא יודעים, הם הולכים אחר תאוות הלב. זה לא דבר פשוט. לכן, את עמלנו אינו הבנים. צריך כל אחד ייקח איתו את הילד שלו. לא יוותר עליו. להשגיח עליו ואינה פרקיחה. וכמה היה החכם עובדיה דואג על הילדים. היה כל פעם מדבר איתי, מה שאתה יכול, מדבר על הילדים. ראש הישיבה היה תורח הוא וחכם אפרים כהן, היה זקן. אז היו באו העולים מבבל, מזה הם היו הולכים לעולים של בבל. מדברים איתם בהיררכית, וזה לוקחים אותם. היו שואבים אותם לצד הקדושה. כי פה מה היו עושים? לקחו אותם כמו ילדי תימן, לוקחים אותם לקיבוצים, ולא מחניכים אותם בדרך השם. מה נעשה? הם גם לא יודעים, הם חושבים שלהיות, ללכת בדרך של חילוניות זה טוב. זה טעות גדולה. רק כולם פושטים את הרגל, רק מי שהולך בדרך השם הוא מצליח, מי שלא הולך בדרך השם הוא מפסיד. זה צריך לדעת. ולא יכול יוסף להתאפק לכל הנצבים עליו, ויקרא יוסף, ולא עמד איש בהתוודע יוסף אליך. מה תדאגו? אתם רואים, אני הקדושה עליי, שארתי צדיק אפילו שהייתי בתוך מצרים. איך לא פחדתם למכור אותי למצרים, מקום התועבה הכי גדולה בעולם? אבל השם יתברך שם אותי בבור. נשמרתי בתוך הבור. השם שמר אותי. שלח מלאך, הציל אותי הקדוש ברוך הוא. היה לי ניסיונות גדולים, עמדתי בכל. השם עזר לי. אבא, הדמות שלו נגדתה לי, היה מול נגד עיניי. ואני שמרתי. תמיד צריך אדם לדעת. שהרבה רחמים אדם צריך, שהשם יציל אותו, שלא ילך בדרך טועים. זה העיקר, אני רק רוצה לספר לכם. היה מעשה נורא עם רב שמעון מוונציה, ממגנצה. רב שמעון ממגנצה היה. היה הרב של מגנצה, היה לו בן, קראו לו אלחנן. תינוק.
הם הלכו לבית הכנסת, הוא ואשתו, בבוקר של שבת, שאין להם משרתת גויה, אישה טובה, נאמנה, שמרה על תינוק, תינוק מדדה. היא רואה שבאה איזה אחד גויה, וראתה שאף אחד אין עם הילד, חטפה את הילד והלכה, במה שהיא עשתה, לא הצליח להציל אותו, והיא חטפה אותו והלכה, והיא בוכה, בוכה. שחזרו ההורים, רבי שמעון ממגנצה, הוא בן אחותו של רשי, גיסו של רשי. כלומר, אשתו היא ממגנצה, זה אחי הרב שמעון. והוא אלחנן, התינוק הזה שחטפו אותו, זה הבן שלו. אשתו של רשי, אח שלה, רבי שמעון ממגנצה. וחטפו אותו. איזה צער, קרפסו אותו כל המקומות, לעזור לרב שלהם, לא מצאו. מה שעשו, לא מצאו. בקיצור, העיקר, האלחונן הזה, לקחו אותו למנזר, לכנסייה, והוא שם התינוק, בגיל שנתיים. לאן הוא גדל, לא יקריך כלום. חינכו אותו, היה פיקח אדיר, ראש מבריק. וחינכו אותו, לאט לאט הוא ידע כל השפות, מה לא, מה שהוא מיוחד למינו. חנוך לנער, אז בדרכו. חנכו אותו, לא יודע בכלל שהוא יהודי. חנכו אותו במנזה, ואז לאט לאט הוא עלה ועלה ועלה ועלה, ובסוף, בסקיצור דברים, נהיה אפיפיור. נהיה אפיפיור מספר אחת. הוא ידע שיש איתו איזה סיפור, רצה עכשיו ובתור אפיפיור יכול לחפש בכל המקומות. רצה לדעת מי זה ההורים שלו. חיפש, חיפש, מצא שהם כתבו שאבא שלו הוא רב של מגנצה, רבי שמעון מגנצה. חי. והכל אמר, טוב, אני חייב לראות אותו, לדבר איתו. איך פוגשים אותו? שלח לאגמון של מגנצה, אמר לו, תשמע, שלוש גזרות אני גוזר על מגנצה, אין מילה, אין טהרת המשפחה, אין שבת. שלוש גזרות. שם שמעו את זה, היהודים, רבי שמעון, לכל העיר, איזה בחירות, איך יכולים לעמוד, הלכו לאגמון, אמר, זה לא ממני, זה אי אפשר לבטל את זה, זה האפיפיור, הוא לא יודע מה יש לכם איתו, גזר עליכם הגזרה הזו, תלכו אליו. הכינו משלחת גדולה, בראשם הרב, רבי שמעון, אבא שלו, הוא רואה את הרשימה, תכניסו את רק אותו לבד, הרב הגדול. הכניסו אותו, שואל אותו, מה באת, מה יש לך, מה אתם צריכים? תחיל לפקור, מה זה בחיות? נופל לפני רגלה, תראה, מתחנן. כן. בסדר. מה כל כך קשוב לכם? תחיל להסביר לו וזה. והתחילו לספר בידידות על כל מה שקורה בעיר. בכל זאת, רב שמעון הזה התחיל לקבל עידוד. כי האפיפיור מגלה לו פנים דווקא, והוא אומר, שמעתי עליך שאתה חכם גדול, אתה יכול, ושם ישבו כל שרי המלוכה, אתה יכול לשחק איתי שחמט? אומר, כן. שחקו ביחד, ניצח אותו. הבן שלו היה חכם גדול, ניצח אותו, את אבא שלו, עוד הפעם, זה. הוא לא יכל. אבא שלו גם יודע הכל. תפלא, אבא שלו, הרבי שמעון מגנצה, איך? האפיפיור הזה מלומד, בקי, יודע הכל, אין דבר שהוא לא יודע. מתפלא פלא אדיר, פלא אדיר. איך אפשר? סוף דבר, אומר, תוציאו כל איש מעליי. נפל האפיפיור עכשיו בוכה. שהוא מתפלא, אתה יכול לעזור לי, אני אוהב אותך, אתה מכיר אותי? אומר, לא. תסתכל עליי, לא מכיר אותך. מכיר אותי? היה לך בן? קראו לו אלחנן? כן! הוא נכתף? כן, זה אני. לאט לאט, הוא מה, לשמע את זה. אומר לו, אבא, תראה, אני לא יכול לחזור כל כך ליהדות. אני בתוך התומעה הנוראה. איפה שמו אותי? בתוך הקליפה. אני יודע שזה לא טוב, ואני יודע שאין כמו החינוך האמיתי, והתורה של עם ישראל זה אמיתית, ואני יודע את זה. וזה כל שקר.
פה כל השקר, כל השקר זה פה. אין אמת. אם אתה לא רואה ממשלות, יכול להיות מלך הממשלות, הכל שקר. אפילו בארץ ישראל, החינוך של החילוני, הכל שקר. מה הכל שקר? אין, מה? אבל אני רוצה לחזור, תראה, תן לי זמן, אבל אני רוצה לשאול אותך. הוא אומר, אני לא הנחתי עבירה שלא עשיתי, אבא. יהיה לי תיקון? הוא אומר, בטח יש תיקון. אתה תינוק שנשבע. יש תיקון, יש... גדת, יש לך נשמה טהורה? יהיה, הכל בסדר. הוא אומר, אם ככה, אני יד יחרים את עצמי, ואני אשלח לאיזה מקום, אני אשלח את הכספים לאיזה בנק, והכל, ואני חוזר אליכם. ככה הוא עשה, לאט, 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 לאט. עזב את אשתו, הגויה הזאת, ועזב את הכל, לאט לאט שלח להם יום אחד תכנן, אחרי שלקח איתו כספים כספים, שיהיה לו למה לתת צדקות ולעשות תיקונים, בנהר שלום, שלח הכל, וכתב להם מכתב, שיקראו את זה כל האפיפיורים צריכים לדעת, כתב להם, כולכם שקר, הכל שקר וכזב, והוכיח להם אחד לאחד, אחד לאחד שהכל, הכל זה שקר. וברח, והגיע למגן צה, אף אחד לא הכיר את התחליף את עצמו, נהנו פייס, והכל, ונהיה רב חדש. ולאט לאט התקדם, הלך בדרך השם. כן, זה שאדם יש לו נשמה קדושה, נכון, שהוא לא זכה, אבל לא יכול יוסף להתאפק. איזה, איזה, אתם יודעים, הוא אמר להם, אני יוסף, היה להם האחים, היה להם קושיות גדולות. מה עשה השם לנו? לא ידענו, זה אח שלנו. לא יודעים, חשבנו כל זה עבון מכירת יוסף, אבל אנחנו רואים בכלל, את מי הוא רוצה לקחת? את בנימין. כולם פטורים, אם זה מכירת יוסף, הפוך, בנימין צריך ללכת, הם כולם צריכים ללכת, פייפן, ללכת אצלו לאבנים, אין. הוא לא מבין, לא מבינים. ואז כל איפה שהם הולכים, מדברים איתם קשות, זה, זה. לא מבינים מה הולך פה. כשאמר להם, אני יוסף, כל הקושיות התרצו. ככה זה יהיה, אומר, לעתיד לבוא, 2000 שנה הגלות, עוד מעט בא הקדוש ברוך הוא, כי ישב בחושך השם, אומר לנו, אני, אדם יבין מה זה השם יתברך, פלא פלאות. ולא יכלו איכיו לענות אותו, כי נבהלו מפניו, מה יענה אדם ביום הדין הגדול והנורא? זהו, זה אמת, זה אמת. מה יגיד הבן אדם? זה קשה, זה לא פשוט, זה לא פשוט. אבל מה? צריך לדעת, העולם הזה זה כמו תיאטרון בובות. בשטח נראה, אחים נתגלגל יוסף, בא מצלימה, אבל באמת... זה לא יוסף גרמו שהוא יפול למצרים, אלא כל זה האלוהים עשה לצורך מטרה מסוימת. כל זה בשביל שעם ישראל יהיו במצרים, ישתעבדו בכוח הברזל במצרים, בשביל שאחר כך יזכו למתנה האמיתית, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול שזה התורה הקדושה, כשוכחו מנהם את הבריאה. אנחנו לא יכולים לדעת, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה. אי אפשר לדעת את כל עילת העילות וסיבת הסיבות. אנחנו צריכים לעשות כל מה שבידינו ללך בדרך השם. יש מסבב הסיבות, הוא עושה. הוא הכל מסבב מלמעלה. ואנחנו יכולים להבין, כל זה, כל אדם, גם עכשיו ראינו מה שקרה שם באזורים האלה בדרום. איזה צרות, איזה, אני לא יכול. זה לא מובן לבן אדם, הצרות הגדולות הללו. איך? אבל זה אנחנו לא יודעים. זה עילת העילות, זה סיבת הסיבות. הוא מסובב את הסיבות. וגם עכשיו שרואים שאיזה אנשים, אלה ניצלו וזה ניצל, אלה הלכו וזה ניצל בקורא, וזה בכזה פלא פלאות. איך הם ניצלו ואיך הם ברחו ואיך הם... סיפורי מעשיות שכל אחד יודע מכם, זה פלא פלאות. איך בר מינן, כמה הרגו, כמה הלכו, אלה לחרב, אלה לפה, אלה לביזה, אלה חטפים, אלה חטופים, אלה ניצלו. עוד מעט הכל יתברר. יבוא משיח צדקנו, הכל יהיה מובן, יהיה אור. יודעים למה זה סובל ככה, למה זה היה בשואה, למה אלה סבלו, מה הנשמות האלה, מה כל נשמה ונשמה נאמן שלך. היה פה בשנת תפסין סמך א', הגיע איזה יהודי אמריקאי,
לכמה פגישות. הוא רצה לאכול, היה במסעדה ברחוב קינג'ורג', הלך בבוקר לאכול, ואה, מה זה תור? רואה בשעון והוא ממהר, היה מרוחב, היה שם איזה יהודי, ראה אותו כל כך ממהר, אמר לו, מה אתה צריך? הוא אמר, אני מאוד ממהר, אתה רוצה להחליף איתי את התור, תקדים לי, תיתן לי את התור שלך. אמר לו, בבקשה, אני אתן לך. בוא, תקדים לו את התור. הוא נכנס למסעדה, לקח אוכל, לקח משהו, צריך, יצא, לא הרחיק ללכת, נהיה פיצוץ. 19 אנשים נהרגו שם. אתם זוכרים את זה? זה היה בשנת תפשין סמך א', 19 אנשים נהרגו. הוא היה כל להבות המסעדה. הוא אומר, זה שעשה איתי חסד, הוא בפנים עכשיו. מי יודע מה קרה לנו? רץ לשם. ואמרו לו, בסוף נודענו שהוא באחד הבתי חולים, יודע אם חי ומת. הלך, בקיצור, אני אומר לכם, הלך לבתי חולים. מצא אותו חי, אבל מורדם, מונשם, פצוע קשה מאוד. הילדים שלו, אמר לילדים שלו, תשמעו, אני עשיר. הוא ויתר לי על התור. הוא היה צריך להיות במקום זה. לכן, אני ניצלתי בזכותו. אבל הנה הכרטיס שלי. אני גר בניו יורק. יש לי משרד במגדלי התאומים. מה שאתם צריכים, אני מבקש מכם, מתענן אליכם, תתקשרו אליי. הכל במילואו. לא עברו כמה ימים, אמרו לו, הרופאים, אמרו להם, תשמעו, צריך לו ניתוח ראש. זה אתם יודעים, יש בית חולים בבוסטון. הם יכולים לנתח אותו פיק. ישר התקשרו אליו, אומר, אני מסדר לכם את זה מיד. שילם, תביא מתכנן לבית חולים, שילם להם מטוס פרטי, הביא אותם והכל. קבע איתם, ביום המיוחד, שבתי זה הניתוח, פלא פלאות, אל תעסיסו. ביום שלישי, כף ג' באלול, תפשין סמך א', נקבע הניתוח, בשעה 8 בבוקר. הוא קיבל את הפנים שלהם בשמונה וחצי, ישר, לפני 8:30. בשמונה קיבל את פניהם, והלך איתם לבית חולים לסדר את העניינים. באותו יום, בשמונה וחצי, היה אסון התאומים. בא המטוס, פגע בבניין, יוצא הבן אדם הזה ניצל פעמיים. מי הציל אותו? הם. הבן אדם הזה, פעמיים ניצל. אחד במסעדה הזאת, צברו זה היה, אני לא יודע מה זה. כן, אחד שמה, ואחד ניצל אחר כך, הוא הלך לעזור לו, בשביל היום הניתוח בבית חולים, גם ניצל. איך הקדוש ברוך הוא, עידת העילות וסיבת הסיבות, זה הכל, הגיע כל יד מכוונת מן השמיים, שאדם לא יכול להבין. עכשיו ניכנס לעניין של איך אנחנו רואים בפרשה שנפגש יוסף עם האחים שלו ויפול הצווארי בנימין אחי ויבק ובנימין בכה על צוואריו. יוסף הצדיק נופל הצווארי בנימין, הוא בוכה, אומר רש"י, שתי בתי מקדשות שעתידין ליפול בחלקו של בנימין ולחרב, ובנימין בכה על צווארו, על משכן שילה שעתיד להיות בחלקו של יוסף ולחרב. השני אלה הם בכו, על מה? על בתי מקדש. זה פלא פלאות, למה? אם אדם היה שואל אותנו, תגיד, מה נפגשו יוסף ובנימין, מה הם בוכים כל כך? אדוני, זה היה בנימין ילד קטן, אחיו הגדול זה יוסף, לא ראה אותו יותר מ-20 שנה. זה כבר נולדו לו ילדים, 10 בנים. קרא אותו על שם אחיו. התרגשות אדירה. בוכים! אומר רש"י, לא, הם בחו על שני בתי מקדשות. מתי בתי מקדשות? זה עוד 800 שנה יגבנה ראשון. עד שיחרב זה יותר מ-1,000 שנה. עכשיו אתם בוכים, ואחר כך השני, אתם בוכים על שני בתי מקדשות? זה המחשבה שלכם? מה הם רואים? הם היו בוכים, מי יפריד בינינו? קנאה ושנאה. אין אהבה.
אין אהבת חברים. מה זה גרם? ממשיכים, חשבו טוב, עכשיו עשינו שלום. יוסף מבטר על הכל, אוהב את האחים שלו, אומר, זה לא אתם, זה השם שלך, זה הכל מהשמיים, זה הכל אינה טעינות, איך הוא שלח לאבא שלו? הוא לביב שלח כזאת 10 חמורים נוסעים איתו מוסריים. מה זה חמורים? למה שלח להם חמורים? אז הוא אומר לאבא שלו, אבא, אל תקפיד על האחים, מה שהם עשו. הם סך הכל כמו כדמיון חמורים. חמור, יש לו שכל לעצמו, הוא מונהג על ידי בעל החמור, מנהיג אותו, איך לקחת אותו לכאן ולכאן ולכאן. אבא, הם היו מונהגים מפי הקדוש ברוך הוא, זה הכל עילת העילות וסיבת הסיבות. הוא המנהיג, הוא העושה, הוא הבורא. הם כמו חמורים שהולכים לדרך, זה לא הם. לכן שלח לו, כדי אביו שלח כזאת 10 חמורים. הוא אומר לו, אבא, אל תקביד. אבל מה, חשבו עכשיו, סגרו את הנושא הזה. מהיום יהיה עבר אחרה. אומרים, לא, זה ממשיך. עד כדי כך, מחריב בית מקדש ראשון. לא הספיק, חריב בית מקדש שני. ועד היום, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. זה צרה שאין כמותה. וצריך לעורר תמיד אהבה ואחווה, שלום ורעות. ברגע שאנחנו אוהבים אחד את השני, כל אדם בבית שלו, הוא ואשתו, אהבה גדולה. אפילו הרבה פעמים יש, מה, יש ניסיונות. אשתו לא עשתה מה שהוא רוצה, הוא לא עשה מה שאשתו רוצה, יש ריבים. לא, צריך לדעת שהכל זה עילת העילות, הילדים. תמיד לאהוב אותם, להדריך אותם, לחבב אותם. יש הרבה פעמים מחלוקות. אני רוצה להגיד לכם, אצלנו אף פעם לא היה מחלוקת. בבית, עם אבא שני. אבא שלי אומר לי, מה אתה רוצה? מה שיגיד הרב זה קדוש, תלך לרב. פה היה רב שרבי. זה היה אמת. הייתי הולך לרב, הרב אומר לי, לא, ככה צריך. מה שהרב אומר זה מספר אחד. אף פעם לא היה מחלוקת. אין מחלוקות. אם יש מנהיג ויש דרך נכונה, איזה מחלוקת? אין מחלוקת. הכל מונהג כדרך הנכונה. וזה לא יגרום שיהיה אהבה ואחווה ויבנה בית המקדש. כל הבעיה שאחד הדברים שגורמים לחורבן הגדול, שאין באהבת לרעך כמוך. רבנו ארי מזהיר על זה מאוד. כל מה שנפטר רבנו ארי צעיר, בגלל שהיה מחלוקת בין החברים. מזהיר על אהבה ואחווה. באהבת לרעך כמוך. הוא אומר, כל בוקר לפני שאדם מתפלל, יגיד, הריני מקבל עליי מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. והריני אוהב כל אחד מבני ישראל כנפשי ומאודי, והריני מזמן פי שני להתפלל לפני מלך מלכי המלכים. אדם אומר את זה, אפילו שזה לא בדיוק כזה בליבו, אבל לאט לאט זה ישתרש בו. אומר בעל התניא, אומר, ברגע שאדם אומר, מקבל עליו מצוות עשה ואהבת לרעך כמוך, נעשה מסלול, כביש עוקף מקטרגים. אדם הוציא מהפה שלו תפילה, באים המקטרגים, זה יכול להתפלל? תראה איך הוא דחלה, פה מלוכלך יש לו, דיבר לשון הרע, דיבר שקל, מה? תוציא את התפילה שלו. עכשיו אין בעיה, למה? אמר ואהבת לרעך כמוך, יש כביש עוקף, עוקף חיזבאלות, עוקף יריחו, עוקף אין מחבלים, כביש עוקף, אף מקטרג לא יכול לגוע. כך אומר בעל התניא, זה אמת. אז סתם רבנו ארי אומר, קבל עליו מצוות השל של ואהבת לרעך כמוך, אין כמו זה בעולם, אין. לכן צריך חזק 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 ונתחזק בשביל בניין בית מקדשנו ותפארתנו. כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. לכן צריך חזק חזק. אני רק רוצה לקרוא לכם את הזוהר הזה,
של זה זוהר הקדוש פה. תכו בעמוד הבא, ויפול על צווירי בנימין אחיו ויפק. והנה עמדנו אלוהינו עלינו מעשה עדנו כולנו עלינו מעשה עדנו כולנו. ויפול על צווירי בנימין אחיו ויפק. ובנימין בחל צוואר אב רבי יצחק המראה וכמוה. דבחל מקדש ראשון ועל מקדש שני. פתח ואמר כמגדל דוד צווארך בנוי לתלפיות אלף אמרן תלוי עליו כל שוטה גיבורים כמגדל דוד מל מרדל דוד די מרדל דוד בדי דבנה לדוד בסדיק לגו ירושלים בנה דוד מגדל העלה אותו באמצע ירושלים אלא כמגדל דוד הירושלים דלילה נכתיב מגדל עוד שם אדוני בערוץ צדיק וזרם מה נשגב אליו מרדל נשגב בגין דבר ערוץ צדיק זה בית מקדש העליון צווארך דבית מקדש דלתתה דיו קיים בתקונה דשפירו כקדלה לגופה עומד בסיסי היופי כמו הצוואר של בן אדם שהראש שלו על זה איך זה יפה לגוף תראו לכם אם אדם הראש שלו היה בין הכתפיים זה משונה זה ואם היה לו צוואר ארוך כמו ג'ירפה זה לא יפה אלא זה צוואר נורמל ושם דווקא זה תיקון יפה ושתתולי לו גם שרשרת מה צוואר? איהו שפירו דכל גופה. הצוואר זה היופי של כל הגוף. אחי נעמה, בית מקדש, איהו שפירו דכל עלמה. בית המקדש זה היופי של כל העולם. בנו נתלפיות לה, דכל בני עלמה, ומסתכלים בתל גבוה, כל העולם מסתכל בו. ואחי הוא כמו התלפיות, דכל פיות, דעלמה משבחינו מצל נגבה. כל הפיות שבעולם פונים עיניו. משם עולים כל התפילות. אלף אמרן, תלוי עליו, אלינו נפתחונים תכנין כדי כתקייעות. כל שיטי הגיבורים, תיקולו כעתי המשרד לדינה קשה, מסוואר כותכונית, דייתה בטליין, צוואר, כל היופי של האישה, בצוואר, שמה שם השרשרות. כך מקדש הכות תיקונים דעל מבא שריין בטליה משאי כל התיקונים בעולם. בואו כמו על צווארנו נרדפנו, על בין מקדש הדיו צוואר ושפירו דחול על מה נרדפנו, זה צווארנו, זה בית מקדשנו. יחענו נמבנה לתרן זמנין ולא הולך לנו, זה נשב כוענן, תחרה בלעין בני לבטר. עד היום? לא נבנה כמעט 2,000 שנה. מסבר, כמנדיש תצא, כל גופה יצצא עם צוואר, אם הורדת לו את הצוואר כמו עשו הרשעים האלה, איך הם קטעו ראשים שם, היי. אחי בן עמי בית מקדש, כמנדיש תצא ותחשך, כל עלמה אחי נמי תחשך, ולא נער שימשה ולא שמיה והרע וכוכביה. בגין כך, אומר הזוהר בכה יוסף על דה, לפתר דה בכה על דה בכה על כל שבטין, דתגלו. תראה, זה גם עוד סוד גדול. בכה על זה, בכה על חורבן בית מקדש ראשון, חורבן בית מקדש שני, בכה על 10 שבטים שיצריכו גלות, לגלות בין העמים. כאן יתחרר במקדשה כולו שבדין גלו מיד, בדברו בין העמם היה, עדה עוד הכתיב בנשק לכל אחיו, ויפק עליהם, עליהם ודאי, על כולם בכה, על בית מקדשה תתחרר, תראה זמנין, על האחורי 10 השבטים, גלו בגלותת בדרו מן העמם היה, ואחריכן דיברו אחיו איתו, ולא כתוב ויבקו, דהו בכה, למה? דנסרסה ברוח קדישה, והנה לא ברכו, דנשאר יעני רוח קדישה. תראה מה זה. זה העניין. פלא פלאות. ולכן, אתם יודעים, השבוע יש לנו... אנחנו בחודש טבת, יש 10 בטבת. 10 בטבת, צר, נבוכד נצר, על ירושלים, בנה עליה מצור, כמה שנים צר עליה? 2.5 שנים. מקודם לכן, יש צמים, אומר מרן, יש שמיני 9 ו-10, שמיני תענית צדיקים, אומר מרן. למה? בזמן תלמי המלך לקח, הוא נהיה עם 70 בתים בה, הוא שיב בה כל, את כל הזקנים,
שם בה 70 זקנים, תמידי חכמים גדולים, אף אחד לא גילה לזה מה הוא רוצה לעשות, לאף אחד לא גילה. כל אחד נתן לו ספר תורה, אמר לו, תפרש לי את התורה, תרגם לי אותה ביוונית. 70. הוא אומר, אני רוצה לראות, הוא רצה לראות אם זה בדיוק אותו דבר. לא ידעו מה לעשות, כל אחד לא ידע מה לעשות. היה בוכה ומתרגם את התורה. פלא פלאות. כולם תרגמו אותו דבר. אותו דבר. יש מילים שהם שינו, שלא יהיה בעיות. למה אשתו שקראו לה ארנבת, אז פחדו לכתוב את הארנבת, מרבר הרגליים, כל מיני, אתם יודעים. למשל, בראשית ברא אלוהים, כל בראשית ברא אלוהים, שאני חושב בראשית הוא בורא, אז אמרו דברים אחרים, אלוהים ברא בראשית. לא, זה ישר, נעשה אדם, לא אמרו שתי רשויות, אמרו עשה אדם. וכולם עשו את אותו דבר, אותו דבר. מה זה מן השמיים היה? זה צום, בגלל היה עולם חושך 3 ימים, בגלל שתרגמו אותו ליוונית, היה חושך 3 ימים, לכן יש שמתענים בשמיני. בתשיעי, עזרא הסופר ונחמיה בן חכריה, הם העלו את עם ישראל מגלות בבל, לארץ ישראל, הפרידו אותם מכל הנשים הגויות, שתערבו בגויים, תיארו את עם ישראל, בנו בית המקדש, סידרו את עם ישראל יפה יפה. והם נפטרו ב9 בטבת. לכן יש מותענית, צדיקים גדולים היו. ב10 בטבת, זה בשנת 90 למלך נבוכדנצר שמלך, בעשור לחודש, בא נבוכדנצר עם כל חילו, והיא חנליה והיא בני אבי ובנה דייק סביב, מצור. רשות הפורענות התחילה ב10 בטבת, לכן יש צום 10 בטבת. אומר החתם סופר, שימו לב, אומר החתם סופר, כל 2.5 שנים האלה היו דנים בשמיים, אלו מימינים ואלו מסמינים, אם להחריב בית המקדש, מה יהיה עם בית המקדש, יושבים ודנים. מה לעשות? בסוף ניצחו המסמינים, השמאלנים ניצחו, ונחרב בית מקדשנו. צרה גדולה שאין כמותה. עכשיו אומר החתם סופר, כל 10 בטבת יושבים ודנים למעלה על חורבן של אותה שנה. וזה מובא בספר הקרניים. ספר הקרניים זה רבינו יצחק בן הראב"ד. יש לו פירוש דן ידין לרבי שמשון באוסטרופוליה. כל שנה, חודש טבת, כל צרה שעברה, אומר, זה אין. אפילו יחול בשבת 10 בטבת, היו צמים בו, אבל לא יחול אף פעם בשבת, לא יחול ביום חמישי. אבל יכול לחול ביום שישי, צמים בו. צמים ביום שישי. ומשלימים בו עד צאת הכוכבים. בתוך שבת. לכן השבוע, יום שישי הזה, צום 10 בטבת, שהתחיל המצור על חורבן ירושלים. זה יום שישי. שישי. כן. ולכן זה לא כמו שאר תעניות, סתם לאבל ולצער. אלא העיקר של התענית, תכליתה לעורר את הלבבות, לפתוח דרכי התשובה, זיכרון למעשינו הרעים, מעשי אבותינו. לכן, שלא נשאו לעשות אותם. לכן צריך לעשות תשובה שלמה, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. ולכן עכשיו, זה לא דור פשוט. זה קשה. כולנו רוצים גאולה, יש צרות כאלה גדולות לעם ישראל. עם דרדור רוחני, ועם דרדור גשמי. מי יודע מה הולך? זה לא ביד בן אדם. זה לא ביד בן אדם. זה יכולים מהפירים האלה לקום מיליונים. כל הערים מסביב. בהמוניהם. מה תעשה להם? רק הקדוש ברוך הוא ברחמיו. זה רק יד השם. אבל צריך לדעת. הגלות זה שורש הגאולה. אתם יודעים, הגרעין. איך הוא נובט, איך הוא צומח, אם הוא נרכב באדמה, אחר כך הוא צומח, ככה זה.
אין מה לעשות. השם יצילנו, רק שיהיה עכשיו מהחורבן הזה שהיה שם בדרום, שזה יצמיח לנו גאולה. לא, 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 לא סתם. זה, איך הוא אמר לו, ויגש אליו יהודה, זה גישת משיח בן דוד אל משיח בן יוסף. כמו שאנחנו אומרים בהפטרה, ואתה בן אדם, קח לך עץ אחד, כתוב עליו ליהודה ולבני ישראל חבריו. ותקח לך עץ אחד, כתוב עליו ליוסף עץ אפרים, וכל בית ישראל חבריו. ואיך כתוב שם, והיו לי לעם, ואני אהיה להם לאלוהים, ועבדי דוד מלך עליהם, וידעו הגויים, כי אני אדוני מקדש את ישראל, בהיות מקדשי בתוכם לעולם. איזה צרות, איזה רדיפות. יש רבי יוסף גדלתיליה, ג'קיטיליה, הוא כותב, יש לו ספר צופנת פענח. הוא אומר, אם אדם מתבונן, נראה, זה לא דבר פשוט. איך הקדוש ברוך הוא מתגרש? צריך גרש האמה הזאת, בעת בינה. לא את הקלה. הוא אומר, אין, לא, לא, איזה גלות קשה עם ישראל נמצא. הוא מסביר את זה. כל הגלות שלנו שהיינו במצרים, והכל זה בשביל תעבדו את האלוהים על ההר הזה. אז זה צריך לדעת. עכשיו צריך חזק חזק. מה לעשות? דבר ראשון, שאדם מקבל עליו היום התענית, לדאוג על בניין בית מקדשנו. אם זה ואהבת לרעך כמוך, כל לילה. שאדם יבכה, יבכה, יבכה על חורבן בית המקדש. בשביל לעורר בשמיים. שם בשמיים, אתה רוצה בית המקדש? מי אמר שאתה רוצה בית המקדש? אבל אם רואים בשמיים, בן אדם הזה, כל לילה אכפת לו. הוא יושב על הרצפה והוא בוכה. מבקש, מתחנן. אומר שהוא כן, הם רוצים. הם רוצים. גם יעשה צדקה. חטאיך בצדקה פרוק. דבר גדול. הצדקה מקרבת את ה... את ה... זה. אז לכן צריך, איך כתוב במרן, ראוי לכל ירא שמיים לבכות על חורבן בית המקדש. משמע מי שאומר תיקון חצות הוא ירא שמיים, מי שלא אומר חס ושלום אז הוא לא ירא שמיים. רבותינו אמרו סגולה ליראת שמיים שיגיע להם נגיד תיקון חצות, זכה ליראת שמיים. אומר כמו יש מדרש בויגש, אומר כשם שלא פייס יוסף את אחיו אלא בבכייה, כך הקדוש ברוך הוא אינו גואל את ישראל אליהם בתוך בכייה. בבכייה יבואו בתחנונים מביניהם. אומר הזוהר, בקדמיתה כתהי בחות תבכה, אחן אמן, לבטר בבכי את הדרון, פורקנת ישראל לא תליה אלא בבכי. מה זה בבכי? לא צריך לבכות את המצרות, צריך לבכות על החורבן מה שהיה, וגמרנו. ואז כשאנחנו יבנה לנו בית מקדשנו. איך אומר הראש? התעונן ויבכה על גלות השכינה, גלות ישראל ועל חורבן בית המקדש, בארץ הצבי. והזמן הכי ראוי זה בחצות לילה. היום חצות זה ב-11 וחצי ו-5 ו-10. כלומר 20-12. אדם, בין כה הוא נשאר לילה ארוכה, הרבה פעמים הוא לומד עד חצות. אחר כך, עושה תיקון חצות וישן. לפני החצות צריך להגיד קריאת שמע של המטרה, תמיד. ויגיד תיקון חצות וישן. אם לא יכול, הוא רוצה לישון. שן! תקום ב-2, תקום ב-3. תקום ב-4! אפשר להגיד תקום חצות. אתה אומר בלכות השחר, שבע על הרצפה, תבכה. לא היה הרשש? כל יום, מורנו הרשש, כל יום בחצות, היה הולך, איזה בחיות, איזה בחיות, בכותל המערבי. אז היו גרים מסביב, הגויים היו צמודים לכותל המערבי. היו שומעים אותו בוכה, לא יכולים לישון. היה לו קול חזק. והיה זורק, מכירותי בו. היה בוכה. מה יעשו? התכוננו ביניהם כמה גויים, בחורים, אמרו, הם עמדו לו בשבילים שם, בעיר העתיקה, אמרו, הוא ילך בשוק, יגיע, רוצה ללכת לכיוון, הוא הולך לבד. יגיע למקום, לדרך שלו, הרימו עליו יד, ויהרגו אותו. טוב. הוא הולך, והם הרימו את הידיים שלהם עליו, וטיבש ידם. שלושה
עמדו ככה, והם מיובשים. רוצים ללכת, לא יכולים. רוצים להוריד את היד, לא יכולים. נהיו אבן. הרב המשיך. עושה תיקון חצות, איזה בחיות, כולם שומעים. איפה אלו? אנחנו נבדוק עליהם, ראו אותם בוכים, ולא יכולים לזוז. באו לרב, דחילק, דחילק. אומר, אם יבטיחו שיותר לא יזיקו לשום יהודי, ובקשו מחילה, וזה, יכולים להשתחרר. הלכו אליהם, איזה בחיות הם בוכים לרב. אתם בזה? אתם תשמרו, לא תעשו, פתח להם. יכולו ללכת. שני פלאות. הייתה שמה, אישה אחת, קראו לה מלכה דה פרנס, הייתה בכותל המערבי. הערבים היו קוראים לה סיטל ברך, האישה של הכותל המערבי. היא הייתה כל עינה שבאים החכמים לעשות תיקון חצות, מכינה להם אחר כך ספסלים, ושמה להם קאווה, ספלים של קפה עושה להם לכל אחד, שאחרי תיקון חצות שלהם זה שעה, לכל הפחות, עם כוונות, עם בחיות, עם סק ואפר. אז הייתה שמה להם איזה קאווה, והם שותים. הערבים ראו את זה, אמרו זאת כל פעם, אמרו לה, את לא תבואי לפה להכין לחכמים. את נותנת לה, בגללך הם באים יותר. לא תבואי לפה. מה עשו לה? הקעו אותה. הקעו אותה, מסכן היה איזה אחד, בן יחיד להורים שלו. איזה משפחה, אחת שם, הקעו אותה. ומשפחת חוסני היו, היה. הילד הזה, בן יחיד. הקעו אותה איזה מכות, ומסכנה הביאו לרופא. הוא אומר, עכשיו הוא נקרא, הלכו לחשש, אמר להם, הוא תכף מקבל מיד את המנה שלו. והוא התחיל להתנפח. ומלכה התחילה להתרפות, אבל הוא מתחיל להתנפח. מה עשית? הוא אומר, הרבצתי למלכה, לסיטל ברך. מה שעשו? לא הביאו רופא, לא עוזר שכלום. ידעו, זה הרב. באו לכותל המערבי, בוכים לרשש, תראה, וזה, אומר, לא! לא יעזור שום דבר. הוא יקע את מלכה. היא מלכות, היא עוזרת השכינה, ככה יעשה לה? בסוף דבר. אמר להם הרשש, תביאו אותו לפה. הוא לא יכול אליה, עם המיטה שלו. סחבו אותו על הגב, עם המיטה. תביאו אותו לבקש מכינה מהשכינה וממלכה. והיא תמחל לו, השכינה תמחל לו, ואז יקבל עליו מהיום, הוא רק יעזור לעם ישראל. וכך היה. והיה פלא פלאות, פלא פלאות. איזה היה. ופורת יוסף, היה מספר לנו תמיד ראש הישיבה על רבי בן ציון שפירה. יש לו ספר תיקון חצות. תמיד שהיה רוצה לחזק, היה אומר לנו מהספר הזה, שצריך לקום בחצות, איך... איך לעשות. אני זוכר, היה נפתח חכם נתן סלם, ראש הישיבה נתן מוסר גדול, שאדם יקום בחצות לילה. לא היה, בזמן רבנו ארי, היה רבי אברהם הלוי, אמר רבנו ארי, הוא גלגול של ירמיה הנביא. היה קום כל לילה בחצות, מאיר את כולם, איזה בחיור, איזה בחיור. על חורבן בית המקדש, כולם היו קמים בצפת, והיה מאיר אותה רבי אברהם הנביא, ברוחים, כך קראו, רבי אברהם הנביא ברוחים, היה מאיר את כולם. היה לו שני דברים חזקים, כל הלילה מאיר אותם להגיד כל חצות, והיה בוכה כל כך בחיות גדולות, וגם, כל ערב שבת, היה רוצה שיגמרו מוקדם להכין הכנות של שבת. מי שעד השעה אחת, או 12, המאכלים לא גמר, לא שם אותם כבר על הפתיליות, מחרים לו את האוכל שלו. והשבת אל תאכל. כולם הם מפחדים ממנו, כל הבתים בצפת, קודם כל, כולם קמים מוקדם, כולם עושים בוכים על גלות השכינה, אחר כך לומדים כבוד השכינה. הוא אומר, רב שלמה שלומן, יש לו ספר, אגרות רב שלומן, כותב שם שאנשי צפת שהוא בא לשם מאשכנז, כולם זקנים,
לא רע, הוא אומר, הייתי באשכנז, כולם מתים בגיל 50-60. אין יותר לתקן מזה. חולים על הברכיים ועל השוקיים. הוא אומר, בצפת, ראיתי גיל 90-100. לא האמנתי, כל צפת עליות ומורדות. איך גרם לכם את זה? מתה, חביבי. קודם קמים בחצות. קודם קמים מוקדם. עושים תיקון חצות. בוכים על גלות השכינה. לכן מאריכים ימים. קודם שישי. קודם חמישי עושים תשובה על כל השבוע. איזה שבת. איזה שפע יש להם. מספר שמה איזה עושר. נמקו זה מן השמיים. אותו דבר, אני זוכר, במלחמת יום הכיפורים, אחרי מלחמת יום הכיפורים, ראש הישיבה אמר, הביא ספר. ספר קורבן אישי. לאחד מחכמי הרם סובה. רבי אליהו שמע. הוא כותב שם בהקדמה, בוא אגיד לכם מה הולך אצלנו בהרם סובה. הוא אומר, אין מקום שלא קמים מוקדם. ניקם באחד בלילה, בשתיים בלילה. אומרים, תיקון חצות, כל הבתי כנסיות מלאות. כולם לומדים, מי לומד זוהר, מי לומד גמרא, מי לומד משנה. כל יש קבוצות קבוצות. אומר, אגיד לכם בהרם סובה, לא מת אדם קודם זמנו. כלומר, כולם זקנים, ולא חסר שום דבר, ואין שום צרה ושום בעיה. כותב ככה, אומר ראש הישיבה, הביא את הספר הזה, אומר, גם אנחנו נעשה כזה, אבל אי אפשר כל יום, נעשה בליל שישי. כל שישי עד היום, תראו בפורת יוסף, חצות לילה, כולם נמצאים. לומדים עד הבוקר, יש להם, תראו מה, גם פה, במקום הזה, אתם רואים? מהחצות הלילה עד הבוקר. כל אל שישי, אנחנו ממשיכים אותו דבר. כל אחד מקבל תקציב. בכסף הזה, הולכים לקנות צורכי שפעת. למה כל המשכורת, זה הולך לישר הוצאות. זה זכות, אבל זה יום אחד. בשבוע. אם נזכה כל לילה, כל אדם יכול. כל לילה, כל לילה, כל לילה. היה בזמן... רבי שאול דואק הכהן, השדה. יש לו ישיבת רחובות הנהר היה לו. הוא אסף את החכמים שיקומו כל לילה בחצות. היה איזה יום אחד, לא הרגיש טוב. לא הרגיש טוב, מה יעשה? לקחו אותו לבית חולים, שלושה ימים היה פה בשערי צדק. לא הרגיש טוב, דוקטור ולך. חולם בלילה. בא אליו רבי ניסים נופס. אומר לו, אתה יודע כמה שמחים בך בשמיים? ממה שעשית את הלימוד הזה של העשרה אברכים שקמים בחצות, ואיך הם עושים תיקון חצות ובוכים ולומדים, יש בשמיים שמחה גדולה על זה. אבל מה הבעיה? עכשיו שלושה ימים לא היו. איפה הם? אז הוא מספר לו שהוא לא מרגיש טוב, הוא פה. והוא לא יודע, הוא יברר. בא אליו, מי בא אליו רבי ניסים נופס בחלו. בבוקר הוא קם, מבסוט מצד אחד, שזה טוב מה שעשו, אבל מצד אחד הוא עצב, שדח להם, למה לא קמתם? אמר, שמש גם חולה, שמעיד אותה, ולא קמו. מהיום מבטיחים לו שהכל יסתדר, וכך היה. חתם סופר גם כן, כל לילה תיקום חצות, בישיבה שלו, פעם בשבוע ליל שישי, כולם חייבים לקום בחצות, כולם לומדים עד הבוקר. עושים תיקון חצות, בחיות, הכל. חתם סופר. זה דבר אמיתי. לכן המסקנה היא, צריכים אנחנו לחנך את הילדים שלנו בתלמודי תורה, במקום חינוך הכי טוב שיכול להיות. חנוך לנער מפי דרכו. דבר שני, לדאוג על בניין בית מקדשנו, גם ואהבת לרעך כמוך, גם לעשות תיקון חצות, לפקוד על חורבן בית מקדשנו. הלילה ארוכה. צריך לישון מוקדם, לקום מוקדם. או, ישן מאוחר, יקום בשש. יכול לישון, אתה יודע, למשל עכשיו, אם הוא יעשה תיקון חצות, נגיד ברבע ל-12. יהיה ער, נגיד, עד רבע ל-12 עד אחת. אבל הוא קצת ילמד, יעשה. מאחת, עד שתיים, עד שלוש, עד ארבע, עד חמש, עד שש. חמש שעות לישון?
שיש אדם קם, הולך חביבי אל המקווה, טובל בזה, אחר כך ניתן לו לישון הוצאה בצהריים. ביחד יהיה לו 6 שעות. זה מספיק לבן אדם. ביום לישון 6 שעות, יופי. אז אדם ישן 6 שעות. גבור! מה חסר לו? זה טוב. למה לא? אדם לומד עד 1 בלילה. הוא אומר באמצע תיקון חצות. שמח. כבר קרה ברכות השחר. בלי ברכות התורה. אחר כך זה נקרא, נחשב שהוא ישן כמו ביום. קם ב6, יכול אפילו, אם הוא זריז, אפילו להתפלל בנץ החמה. לא, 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 לא להתפלל בנץ. חצות יותר טוב מנץ. להתפלל במילה במילה, אחרי מקווה, לאט לאט. שמח. אחר כך הוא קונה ארוחת בוקר. אני הולך עם ארוחת בוקר בבוקר לאשתו, מכין לעד שהיא תקום, מסדר לה את הסלטו, עם החביתה, עם כל מה שזבן, זעתה. והכל, מסדר את הכל, כמה, מכינה את הכל, אמר לה, כמה כסף את צריכה היום, גברת? אומרת, אני צריכה היום 2,000. טוב, אומר, רבונו שלום, אני צריך היום 2,000. 2,000, יאללה. הולך לעבודה, עד הצהריים, בא מדפדף ל-2,000. מהשמיים עוזרים לו, אתה חושב. ככה זה הולך. אדם יהיה שמח. עובד את השם, שמח. בא, יושן, שעה. כמו שסיכמנו, שן שעה, עוד פעם קם, הולך ללמוד דף יומי, לומד תורה, הלכות, מסדר את עצמו, ממלא, אחר כך חוזר על הכל בערב, עד שהוא הולך לישון, מדבר קצת עם אשתו, אומר לה חידושים, מסדר את כל העניינים, ואחת הולך לישון, ואז הוא כבר עייף, יושן יפה, כמו תלה עם פעמונים, זהו, זה צריך, ככה יעשה, השם יזכר אותנו, לראות, בבניין בית מקדשנו ותפארתנו, שאנחנו יאמר די לצלותנו, יוציא אותנו מעבדות לחירות, משעבוד לגאולה, בעזרת השם, שכל המאזינים שלנו, כל הלומדים איתנו, וכל המאזינים דרך הרדיו, כל ברמה, מורשת, דרך הלוויינים, וכל כללות עם ישראל, תאשם תשמריהם, קצין הרצות תעתרם, נציל אותנו מכל זרה וצוקה, כל נגע ומחלה, ויהיה ממרת השם בסעתכם, ויגן עליכם, וחיים טובים ומאושרים, וכן יהיה רצון ולומר אמן.